חדשות 10. הפרק השני בסדרת הכתבות אני רובוט על היום שבו הרובוט יחליף את האדם. ממשיכים בפרק המגזין שלנו בסדרת הכתבות אני רובוט על היום שבו הרובוט יחליף את האדם. והערב, האם אנחנו קרובים לרגע שבו הפיתוחים המתקדמים, הבינה המלאכותית יחליטו עבור האדם, אפילו בשאלות מוסריות של חיים ומוות? הפרק השני בסדרת הכתבות של טל שורר, הנה. עכשיו אני אנמיך קצת את הווליום. אני אחליף שיר. בואו נגביר קצת את השיר. המחשבים החכמים והרובוטים אולי יחליפו יום אחד את האדם, אבל היום הזה עוד רחוק. בינתיים, העולם עדיין שלנו, והטכנולוגיה כאן כדי לשרת ואולי גם לשפר אותנו. המחשב המרכזי הכי מתקדם שיש הוא המוח שלנו, והוא נותן הוראות. בחברת מודרה הישראלית פיתחו טכנולוגיה שקוראת את האותות החשמליים שהוא מעביר ליד ומתרגמת אותם לפעולות דיגיטליות. זה אב טיפוס של הטכנולוגיה שלנו. זה צמיד שמכיל בעצם אלקטרודות וחומרה לחוש את הפעילות העצבית, את הפעילות החשמלית שקורית אצלכם בפרק כף היד. עכשיו, אם נניח תזיז את האגודל, אז אתה יכול לראות בעצם את החתימה החשמלית של הפעולה שעשית. ואם עכשיו תזיז את האצבע, אתה רואה חתימה שהיא אחרת לגמרי. מה שאנחנו יודעים לעשות זה לזהות את אותם סיגנלים, את ההבדל ביניהם. בעצם עכשיו, מה שיקבע את עוצמת האש במדורה, זאת עוצמת הלחיצה של האגודל שלי. נכון. הלחץ בין שתי האצבעות. אז עכשיו כשאני נחץ חזק, תגיע האש גבוהה, וכשאני אשחרר זאת תהיה האש היותר נמוכה. צריך איזה קונטרולר אחד שהוא בעצם שולט בכל העולם שלך. קח את היד הזו ובעצם אפשר לשלוט בכל העולם הדיגיטלי, בעזרת מחוות העדינות. בסטארט-אפ הזה אנחנו בעצם קוראים את המחשבות שלך, כי המוח מעביר את האות השליטה אל היד ופוקד עליו לעשות משהו. אם ירצה לגרד בראש וזה יגרום לנו לסגור את הטריס, אז כנראה שלא נהיה מרוצים מזה כל כך. אז זה חלק מהפיתוח של הטכנולוגיה, לדעת בדיוק מתי אתה התכוונת באמת להפעיל אותה ומתי לא. הטכנולוגיה רצה קדימה ואנחנו כחברה נצטרך להחליט איך אנחנו חיים איתה, מתי אנחנו נותנים לה להחליף אותנו, מתי אנחנו חיים לצידה ומתי אנחנו אומרים לה לא תודה. יכול להיות שתהיה טכנולוגיה שבאמת ישתיל לך צ'יפ בראש ומה שאתה תרצה יקרה. המרחק משם הוא לא טכנולוגיה, המרחק משם הוא חברתי, היום אף אחד לא מעוניין בזה, זה מפחיד.